אוקיי, היום אנחנו נדבר על הדאט' מטאל, על הברוטל דאט' מטאל מיונייטד סטייטס, מארצות הברית. אוקיי, באמת, המקום שאיפה הדאט' מטאל נולד זה תכלס מאותו מקום, מארצות הברית. הדאט' מטאל התחיל כאיזה סגנון יותר קיצוני, בוא נגיד, יחסית לת'ראס מטאל. באותה תקופה, אנחנו מדברים סוף תקופת ה-80, התחלת תקופת ה-90, המון להקות שהיו ת'ראס מטאל החליטו לעבור לדאט' מטאל. והאמת היא שהאבות אבותם של הדאט' מטאל, אוף קורס, כמובן זה הלהקה פוססט, והאלבום הראשון שלהם, Seven Churches, שם מופיע גם שיר, דאט' מטאל. אבל פוססט, אי אפשר להגדיר אותם ממש דאט' מטאל, עדיין אפשר להגדיר אותם כ-ת'ראס, ת'ראס לכיוון הדאט'. וכמובן אפשר להגיד גם שהלהקה חיל המר, ואחר כך הפך להיות צלטיק פרוסט, משוויץ, גם השפיע המון למה שאנחנו מכירים כדאט' מטאל. אבל עכשיו הדאט' מטאל באמת, האבות של דאט' מטאל, אפשר להגדיר את הלהקה דאט' מארצות הברית. עכשיו, כל אלבום של דאט' זה מעולה, קשה, איך אומרים, להגדיר את האלבום הכי טוב, מבחינתי שתי אלבומים עומדים בקטגוריה הזאת, אחד זה הלפרוסי, אבל פה אני דווקא, אני אדבר יותר על סימבוליק, על האלבום האחד לפני הסוף, סימבוליק. ואחר כך אני ממשיך עם עוד להקה שהשפיעה מאוד מאוד לסגנון הדאט' מטאל מארצות הברית, ואני מדבר על מורביד אנג'ל, ודווקא פה אני בוחר את האלבום השני שלהם, Blessed Are the Sick. אמנם Altars of Madness, הראשון שלהם, הוא נחשב אחד מהראשונים של הדאט' מטאל, אפילו אומרים שאלטרס או מדנס השפיע מאוד לדאט' מטאל האירופאי, ובעיקר הדאט' מטאל משווידן, כאילו להקות כמו גרייב, הושפעו ישירות מהאלטר אוף מדנס, אפילו אינטומט באיזשהו שלב. אבל פה אני דווקא, בגלל שהוא יותר טכני, יותר, אפילו באיזשהו שלב, אפשר להגיד אותו יותר פרוגרסיבי, בצורה כן, כמובן, של הסגנון שלהם, אני דווקא מחליט דווקא מבחינתי, האהוב הכי טוב שלי מורביד אנג'ל, זה השני, Blessed Are the Sick. ואני ממשיך עם להקה מאוד חשובה בתוך הדאט' מטאל מארצות הברית, Day Side. אוקיי, המון אנשים מעדיפים את הראשון, ואני מבין את זה, או את הליזיון, אני מעדיף דווקא את השלישי שלהם, Once You Upon the Cross, וזה גם בגלל אולי זה מבחינתי זה הדאט' מטאל האלבום הראשון ששמעתי בכלל, הברוטל דאט' מטאל ששמעתי בכלל מכל הדאט' מטאל. בהתחלה היה לי מאוד מוזר, הנה. בגלל האלבום הזה גם התחלתי לשמוע דאט' מטאל, בהתחלה אני אגיד את האמת לא התחברתי, אבל עם הזמן, הנה. ואני ממשיך עוד להקה מאוד חשובה מתוך הדאט' מטאל הברוטל האמריקאי, אוביצוארי. אוביצוארי גם האחרון שלהם היה מאוד טוב, הראשונים שלהם, וגם המון אנשים מעדיפים את Cause of Death, או את Slowly We Rot. אני דווקא אני אביא פה את האלבום השלישי שלהם, The End Complete. ועוד להקה מאוד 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 חשובה מבחינתי, דווקא זה כמעט אותם שחקנים שהם היו, כאילו אותם בדיוק האנשים שהם היו בתוך הלפרוסי של דאט', ואני מדבר על להקת משקרה, והאלבום הראשון שלהם From Beyond. אלבום פצצה מבחינתי. עוד להקה שגם קשורה לדאט' עד איזשהו שלב, וזה כמובן אפטופסי, ופה אני מביא דווקא את האלבום Metal Funeral, מבחינתי זה הכי טוב של אפטופסי. ואני ממשיך מדאט' מטאל דווקא מניו יורק, מהסקנה של ניו יורק, וכמובן אני מדבר על Immolation, והאלבום הראשון שלהם, Down of Possession. עד היום הזה כמעט Immolation לא הוציאו, כמעט ולא הוציאו אלבום שהוא לא טוב. אפילו האחרון שלהם, Atonement, חבל על הזמן.
עוד אלבום אחד מהראשונים, כאילו מהראשונים של הסקנה האמריקאית של הברוטל דף מטל, ואני מדבר על האלבום הדבוט הראשון של Suffocation, Human Waste. עוד להקה ביחד עם Dayside, גם הלהקה הזאת הם מאוד מושפעים מהפרס, מאוד מושפעים גם מהסגנון של הסלייר, ואני מדבר על להקת Malevolent Creation, והאלבום הראשון שלהם זה Ten Commandments. ועכשיו בואו נדבר על להקה שאני בהתחלה לא כל כך התחברתי איתה, וזה אחד מהלהקות שהכי השפיעו לסקנה של הברוטל דף מטל מארצות הברית, וכמובן אני מדבר על קניבל קורפס. קניבל קורפס, ודווקא אני אעדיף את האלבום האחרון של הפריוד של התקופה הראשונה שלהם, ודווקא אני מביא פה את האלבום The Bleeding. אם אנחנו מדברים גם על התקופה הראשונה שלהם, אז בואו נדבר על Six Feet Under, להקה שיצא מתוך קניבל קורפס, מהזמר הקודם של זה קניבל קורפס, שבוא נגיד Six Feet Under לא כל כך הוציאו אלבומים חשובים בתוך הדאט מטל, אבל האלבום הראשון שלהם, חונטית, זה היה חבל על הזמן. וכאן מהלהקות הכי חשובות מהברוטל דאט מטל של ארצות הברית, בשנים האחרונות, יש המון, אפשר, כן, אפשר לדבר אפילו על ה-Dying Fetus ועל Origin, אבל פה אני דווקא אני אדבר על נייל. נייל שממש טכניקל דף מטל, עד איזשהו שלב הם ממשיכים את דרכם של מורביד אינצל, אבל בצורה כאילו ככה יותר רחומים של המזרח התיכון, עם המוזיקה של המזרח התיכון. כל אלבום של נייל חבל הזמן, אבל פה אני דווקא אני אחליט ואני אדבר על ה-Annihilation of the Wicked. אלבום גם מאוד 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 טוב. זה מבחינתי האלבומים הכי טובים מתוך הברוטל דף מטל מארצות הברית. מישראל, מירושלים, stay metal and stay heavy.